דיברנו והזכרנו אפילפסיה כהבחנה מבדלת, אז אני רוצה לשתף אתכם במשהו. ישנו ספר שהוא ספר פרוזה עלילתי, שחיברה אותו אישה צעירה בשם עדי וקנין אבירם. הספר נקרא אאורה. עכשיו, אאורה זה מצב שיכול להיות, לא חייב להיות לפני התקף אפילפטי. כשישנה מחלת אפילפסיה, לפעמים כמה שניות או כמה דקות, בדרך כלל כמה שניות, לפני ההתקף, יש תחושה מסוימת. התחושה יכולה להיות ריח, התחושה יכולה להיות צליל, התחושה יכולה להיות ברק בעיניים, התחושה יכולה להיות חולשה של יד או הפרעה בדיבור. התופעה הזאת נקראת אאורה. אגב, אאורה בכלל ברפואה זה סימן שמבשר התקף. יש גם אאורות לפני מיגרנה, אבל זה דבר אחר. הספר הזה נכתב על ידי בחורה צעירה שסובלת מאפילפסיה. ויש לה התקפי אפילפסיה, יש לה התקפי אפילפסיה קשים, אחרי אאורה, והאאורה שלה היא מוזיקה. אותה מנגינה קבועה, הספר שהוא פרוזה, הספר שאפשר לקנות אותו בהדסטארט, זה פרוזה, ספר עלילתי, שמאמינה שאם היא תמצא את המנגינה, המחלה שלה תיעלם. והיא במסע חיפוש אחרי המקור של המנגינה, או המנגינה, נסיעה להודו, נסיעות ספר מומלץ לכל מי שחווה מנגינות, לכל מי שאוהב מוזיקה, לכל מי שאוהב פרוזה, ולא צריך להיות חולה אפילפטי כדי ליהנות מהספר של עדי וקנין אבירם בהדסטארט שנקרא אאורה.